ودافع عن اخو غروضي من فوق. فين؟ لا قرار. على مجدالة يا ابني توتر. ما ايش قد ايه؟ ليه؟ بس ليش تفقع بمجدال؟ למרות שהוא מאגף בינתיים, תשים עין על היערות הגבוהים האלה פה מסביב. Hope that you don't mind. אז התכוננו, במקום שאנחנו נהיה מבחוץ נראה פנימה, אנחנו בפנים ולא יודעים איפה יורים עלינו. שתיעה בלי. איפה הוא השמות הזה? כן. אבל מקודם הרימון שוזר יותר קרוב. לדעתי זה משחק של סבלנות, מי שלא... תן לו לאבד סבלנות, תודה. או שהוא יתנתק עכשיו מהפחד, או שהוא ינסה להסתער או לזוז, לתפוס איזה עמדה יותר טובה שיוכל לראות אותנו, לראות אותנו. הוא אפילו לא בטוח שהוא יודע שאנחנו שתיים. זהו, ננסה לשפר עמדה, תכף נראה אותו מכיוון הגבעה שם. הוא לא ייכנס לבסיס, אין מצב. דס טיפן, זה בתוך השיח.
אם אתה רואה אותו למעלה בחלק העליון, זה מאיפה שבאנו, תגיד בחלק העליון. אל תגיד שהוא בתוך הבסיס. אם אתה אומר פה קרוב, זה פה קרוב, בתוך הבסיס ממש, איפה שאנחנו. או ביערות ממול, שם הכי סביר שהוא יגיע, מהיערות ממול. תסתכל על הגבעה הקטנה. אין לו לוט רציני, הוא היה יורה עליך עם קליבר יותר גדול. רימונים אש עולה שתרמו אותה, אל תדע. אני מסתכל לכיוון היער בעיקר, כיוון הבסיס כאילו ביער, לכיוון השולחנות האלה, איפה שאני... מאיפה מפה? היינו שומעים אותו, צפוי. אז תראה, אתה תסתכל על שתי, ל-180 מעלות ש... שאתה יודע, מאחורינו, ואני אסתכל ל-180 מעלות קדימה. אוקיי. אתה רואה זומבים באזור, אל תראה עליו, אלא אם כן אתה יודע, זה קיל שוט, כאילו, לפחות נוקאאוט שוט, כי אז הזומבים יזכירו איפה אנחנו. אני הייתי רואה, אני הייתי זוחל פה לאט לאט לכיוון העמדה הזאת של הגבעה הקטנה. היי, הוא ירה עליי, באמת. איפה הוא? כן, פאק. אמא טוב מאוד. איפה הוא בא? לא הבנתי. כן, הוא עבדת.
Dai. Είναι άλλη που πω ας ας πόνει τι έπαιρνε. Did you was Justin Tiffy? Abbandona. ריצה של שעה, נכון? איפה הצפון הכי קרוב לטיפי? אין משהו יותר קרוב לזה, אתה רציני? עם כל הדברים האלה, אחי, אתה בקושי זז. Yeah.